הכל זה דמון. גייסנו. גייסנו, קמיגן. ומה שהכי יפה פה, כאילו זה כל החוצות האלה, זה עד 6 שקל, עד 7 שקל. ומה אני פה? אני מת, מת, בשתיל, שיבו, בשתיל. מה קורה פה? וואו. תראו מה זה פיליפיני. חבר'ה, וסלי סניידר, הוא פרש לפני 10-15 שנה כבר, הם מוכרים פה כחולצות שלו. ראה כמה אין להם מושג בכדורגל. וסלי סניידר, בבי, מה סייז? צ'ק. קרפול. תן לו גנאי את זה. זה הפרי סייז, אני חושב. וסלי סניידר She wants something also from there. No, another thing. Check that. Even on size day. Ternyata yang ada adik sudah ada yang mana. Woi gamai-gamai anak deh. Wow, nice one. The girl doll. No, you don't need it. It's just, it's okay. Give the daddy na. Si daddy yang bayar na. Love you. See you later. Love you.